היא השיחה של הרבי מחב"ד, כ"ו ניסן תשנ"א. למה אני זוכר את התאריך? כי תשנ"א, הרבי בזמנו אמר, זה ראשי תיבות, תהיה שנת הראינו נפלאות, שתוכל לראות בעיניים את הנפלאות. אז שאלו אותו, רבנו, איפה הנפלאות שרואים? הוא אומר, אתם רואים את יהודי רוסיה יוצאים אחרי 70 שנה. יוצאים איך מלכות הרשעה והקשירה הזאת קורסת, ויהודים יוצאים בהמוניהם לארץ ישראל, אומר, זה ממש אשר גאלנו וגאל את אבותינו. זה ממש, יוצאים מעיר, ממדינה שמיצרה לישראל, זה כמו מצרים, והם יוצאים בדרכם לארץ ישראל, וגם אם מישהו מתעכב בינתיים באיזה מדינה אחרת, זה לא משנה, הוא בסוף הגיע לפה. אבל זה ממש כמו יציאת מצרים. הוא אומר, יותר אפילו. הוא אומר, אנחנו רואים איך באותם שנים ארצות הברית הקטה את סדאם חוסיין. סדאם חוסיין קרא לעצמו נבוכדנצר, וירה לפה טילים וניסה להשמיד, להרוג ולאבד את היהודים, כמו איראן של היום. טוב, מה קרה איתו? באים האמריקאים, נותנים לו מכה למכה מצרים בבחוריהם. אומר הרבי, על זה נאמר, כי לעולם חסדו. מה שאתה רואה עכשיו זה בחוש. אומר, פעם, בזמן מרדכי ואסתר, היית צריך לחכות שנת 3 למלכותו, עד שנת 7 למלכותו, עד שנת 12 למלכותו, עד שאתה מבין שיש פה נס. אומר, היום זה הכל במהרה. אתה רק פותח את העיתון, אתה רואה, אתה אומר, וואו, איזה ניסים, איזה נפלאות, רואים את זה בחוש ממש. הלוואי לנו את העיניים של הצדיקים האלה.